בית התפוצות על כל האוסף שלהם. יעבור פה על הייצוב הכללי. בעצם רוצים להנגיש את המידע שלהם, להראות את האוסף שלהם לא רק בקלריות סגורות. אני לא יודע בדיוק כמה פריטים יש להם היום. היינו אצלהם בסיור שם והתרשמנו מפריטים מאוד מעניינים של שקשורים להיסטוריה של העם היהודי. אבל המטרה הנוספת שלהם, בנוסף להראות את הפריטים שקיימים אצלהם, זה גם לתת לציבור להעלות פריטים משלו ולהראות דברים שלהם, של המשפחה שלהם. אז בעצם המערכת הזאת בעצם תהיה, חצי מהמערכת תהיה בשביל להראות את הפריטים שלהם, וחצי בשביל לנסות באמת להביא את הציבור לשתף את הפריטים שלהם. אם זה דברים של הסבא ושל הסבתות, ודברים שבאו מה... כל מיני מקומות שונים בעולם שהם הגיעו. אז בעצם מחלקים את זה בגלל הוויזואלי, שבעצם לאוסף הפנימי של בית התפוצות יהיה הרבה יותר קל להראות את הפריטים שלו באיכות גבוהה, ברזולוציות גבוהות וכן הלאה. אז כן נשתדל לעשות הפרדה בין פריט של איזשהו פריט של גולה שמעלה אותו, שיכול להיות שהוא צילם אותו אפילו עם הטלפון, אז הוא יקפל איזשהו מסך אחר. אבל בעצם הרעיון זה להראות פריטים. אוסף הגולשים, בעצם ההפרדה הקטנה שאנחנו עושים בין פריטים של בית התפוצות לבין פריטים שגולשים מעלים. לא יותר מדי. סיבה שאני מראה את העיצוב ולא את ה... יש לנו כבר מערכת שעובדת, פשוט המערכת עדיין אין בה פריטים, אז זה יותר נחמד לראות את זה פה מאשר לראות מסך ו... וכן הלאה, זה... אפשר להיות צינון לפי לראות לפי תקופות או לפי ארץ מוצא בעצם, בשביל להגיע למשהו קצת יותר מדויק. ורגע אני אחפש משהו, והרעיון בעצם לתת איזושהי דרך, אני אקרא לזה קלה לגולשים להעלות גם את הפריטים שלהם בלי להעיק עליהם יותר מדי, כי למצוא אנשים שירצו לשתף את הפריטים זה נחמד, אבל גם לעזור להם להעלות את זה ולא להגיד, תשמעו, יש לי פריט, בואו תעשו את זה מהבית שלי ותדאגו אתם להעלות את זה. אז אנחנו משתדלים לעשות איזשהו טופס העלאה פשוט, אם אני אמצא אותו. בעיקרון זה פחות או יותר המערכת, אנחנו נמצאים כבר בשלב מאוד מתקדם של הפיתוח, כן מחפשים עזרה בלעשות הרבה QA למערכת, בגלל שהמערכת לא עשירה עדיין בתכנים, מסיבות כאלה ואחרות עדיין אין לנו מספיק פריטים במערכת, אז כן נצטרך עזרה בצד הפיתוחי, גם ממי שאותו דבר מכיר קצת פייתון, קצת ג'אנגו, קצת פרונט, אבל אני משער שיותר נצטרך עזרה ברמה של QA, לעשות טסטים על המערכת, לראות שהכל עובד פיקס, שקל באמת לעלות פריטים בתור גולה שבא מבחוץ. אני משער זה פחות או יותר. יש משהו שאני מפספס? לא. את רוצה שאני אעשה גם את ה... כן. אז פרויקט אחד נוסף, שנייה אחת. פרויקט נוסף שאני אציג זה פרויקט של רשות העתיקות, אוסף פסיפסים. רגע.
בעצם על הטור של עמוס, זה היה אינביז'ן, זה מה שאתה פותח? הייתה? כן. כן, אדום שלה, קצת ימינה. אוקיי, זה בעצם רשות העתיקות הולכים להנגיש בעצם את האוסף של הפסיפסים שלהם. גם פה אני רק אעבור על ההגדר לעיצוב. בעצם יש פסיפסים שונים באתרים שונים שנבחרו באתרים שונים. אולי כן? את רוצה זה? לתת הסבר יותר מדויק? בחרנו בהתחלה 12 אתרים שנפלו בארץ, שהעיקר שהיו צילומים מהשטח, אחר כך הופיעו צילומים של שימור, והיה לנו גם צילומים חדשים. התהליך היה גם כמו עם הסינמטק, איסוף מידע והכל מאצלנו, זה היה קצת, היה קצת מסובך. בסוף הצלחנו, כמו כל גוף ציבורי, לא כל הולך מהר, הצלחנו להוציא את הדאטה לא מ-12 האתרים, אלא מ-6 אתרים. חילקנו את זה לכנסיות, בתי כנסת ובניינים ציבוריים. ורצינו גם שיהיה מפה, שאתה לוחץ עליה ואתה מקבל את המיקום של של האתר עצמו. וגם שאפשר לעשות בן אדם שמחפש נגיד חיות. כל החיות שהיו בפסיפסים, אז אפשר לתת אותם. ואז חלוקה לפי נושאים. זה פחות או יותר. יש לי דוגמאות בעצם, דוגמאות של הפסיפסים. צמחייה או אנימל פיגור. זמנים זה חיים. הכל ביזנטי. לא. פחות או יותר באמת הכל ביזנטי. עובדים על התקופה. היה איזה תקופה. באמת, בחרנו משום מה היה תקופתי. והרוב היה ביזנטי, יש כמובן, יש גם פסיפסים מתקופות אחרות, אבל גם אחת מהבעיות הללו של זכויות יוצרים. אז היינו צריכים לבחור פסיפסים שכבר יש פרסום סופי, שאף אחד לא
כועס, כי אף על פי שעברו המון שנים, עדיין יש טפסים שנתגלו לפני 30 שנה, ועדיין אין פרסום סופי, אז הרופא עדיין מבקש את לא לפרסם. צריך ללכת על... לא, יש מאות אלפי תמונות שנמצאות באוסף התמונות של רשות העתיקות, וזה ככה סנונית שונה ומעניינת. איזה משימות יש? כנ"ל, נרצה פה, אם יש מפתחים שיכולים לעזור, פרונט-אנד, בבק-אנד, אין יותר מדי עבודה בשביל ליישם פחות או יותר את מה שיש בעיצוב הראשוני מבחינת המערכת. כלומר, ידי שם, אבל יש הרבה נגיעות קלות שנשמח, לפעמים דברים קטנים אפילו ב-CSS שיכולים לקחת שעות על נגיעות קלות, ונשמח אם יהיו עוד כמה ידיים טובות של הפרונט, וגם הרבה, כבר לא מזיק לעשות תיקונים ולבדוק דברים. פה מבחינת המידע אין הרבה צורך בעזרה חיצונית, כי של לתייג דברים מדויקים, תמונה לפסיפס, לפריט, לאתר, אז צריך ידע בזה. זה רק אנשים שעובדים פשוט עתיקות. אז כדאי זה, אנחנו לא נצטרך עזרה. חושב, כן, אין טעם שאני אדבר בין הזה, אני כבר שיממתי מספיק אתכם. שבע? נעשה אולי הפסקה. זה אחרון? כן, אחרון. אני רוצה הפרויקט שלי לפני הפיצה מקשיבים הכי הרבה. כן, זה ממש בין שתי דקות. טוב, שלום, אני אלישבע, אני אחת מארבעה אנשים שעבדו על הפרויקט של הארכיון יישובי. שהפרויקט שלנו בעצם היה פרויקט נטול דאטה, לפחות בהתחלה. מה שראינו זה שבהרבה יישובים, מושבים, קיבוצים, יש אנשים ארכיבאים שהם מאוד ככה נאמנים ורוצים לעשות ארכיון, וכל אחד עושה את זה בדרך שלו, וזה נשאר באותו יישוב, גם בעיקר בגלל שה... אין לא דפק. כלום, זה נראה נהדר. טוב, אז גם שלנו נראה כמו של הארכיבאים עכשיו. ומה שאנחנו ניסינו לעשות זה איזשהו ממשק, איזשהו כלי שקודם כל יאפשר לאותם אנשים להעלות תמונות, גם כמה תמונות במקביל ועוד תמונה אחת. ולתייג אותם במהירות, זאת אומרת שזה לא יהיה לעלות עוד תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה, אלא לעשות את זה בצורה נוחה. עכשיו, אחרי שהתמונות עולות, אפשר כמובן שהוא מתייג אותם, הדבר הכי חשוב זה שהוא נותן להם מיקום, היא או הוא נותנים להם מיקום על המפה. זה טסט דאטה. אוקיי. נותנים להם מיקום על המפה, ואפשר לתייג. הרעיון הסופי הוא שיהיה לנו איזשהו סרגל של זמן, ואפשר לעבור על הסרגל של זמן, ואז התמונות משתנות. זאת אומרת, אנחנו נוכל לראות את אותו יישוב. כלומר, מגדל מים בשנות ה-20, מגדל מים בשנות ה-50, וכן הלאה. זה הרעיון הסופי. אנחנו צריכים... יש עוד הרבה עבודה, כן. כן, יש עוד הרבה עבודה. אנחנו צריכים... אנחנו השתמשנו בכל הכלים הרגילים שלמדנו כאן, פייתון, ג'אנגו, אבל בשביל המפות זה היה Vue.js ועל זה ליפלט, נכון? ו-CSS, אז כל מי שמכיר, מי שרוצה לשלוף נתוני GPS מתמונות, אז אנחנו צריכים, ומערכת עריכה שמאפשרת לגרור דברים ממקום למקום, למיין תמונות ודברים כאלה. מה לגבי העלאת מידע? כרגע לא צריך? אם מישהו, יש פה מישהו מאיזה ארכיון שרוצה לתרום תרומות, לתמונות, מוזמן לפנות אלינו. הרעיון הוא להציג תמונות על גבי מפות של יישובים,
זהו, עד כאן הפרויקטים שלנו. איך ישראל נבנית לאייב? אמת. אפשר להוריד ולהשתמש? הרעיון הוא שכן. יש כמה פרויקטים מרתקים בסיפור הזה של ארכיונים מקומיים, ראי ישראל נגלית לעין. אנחנו נוסיפים פה את הזווית הגיאוגרפית, זאת אומרת שיש גם מקום ואין להם את הזווית הזאת. השאיפה שלנו שהפרויקט הזה ייבלע בתוך אחד הפרויקטים האלה, זאת אומרת שפעם ראשונה אפשר להגיע לראות במקום מסוים את התמונות של, שלו, לעשות טיול שעובר בין אתרים, ונשמח מאוד שמישהו יאמץ את כל הפרויקט הזה, שהוא יהיה בוגר ויבלע אותו לתוך אחד מהפרויקטים היותר גדולים שיש. שיש, אנחנו לא כך רוצים להמשיך את זה בתור פרויקט מוזה עצמאי מעטיב. כן. זהו, פיצה? כן. אז יש לכם שם פיצה שמחכה, ואז אנחנו נפסקה תוכן ונמשיך. יש גם לטבעונים. הטבעונית פה.